לא רוצה לשנות סנטימטר ממה שאלוקים עשה אותי. לא עיניים, אוזניים, שיניים, רגליים, כלום. מה שמסע אותי, אני אוהב. זה האהבה החמישית. תאהבי את עצמך. אנחנו בדור שהרבה בנות, אני ראיתי מחקר, אני לא יודע אם הוא נכון, 90% מהבנות רוצות לשנות משהו אחד בפנים שלהם. ככה המחקר הזה אומר. לפחות, אני עדין. אני עדין. אני משתדל לעשות את זה בעדינות. למה? למה? למה, ריבונו של עולם? אני לא מסכים עם זה. אני פשוט לא מסכים עם זה. אתה יודע למה לא מסכים עם זה? מי קבע שהתמונה, זאת שבתמונה, זאת שמסיים אותה ב... ב ב ב ב ב ב בתפוצות ב ב ב בראש חוצות היא היפה והיא הפחות יפה היא צריכה לשנות אולי שהיא תשנה אי יש לה שיער כזה מתפזר ברוח וזה וזאת יש לה שיער קצת יותר קשה השתבר שמולד מי אמר שזה יפה וזה פחות יפה זה הכי יפה בעולם מי החליט מה זה יופי אף סולד, אף לא סולד, אף למעלה, אף למטה, אף שאלוקים נתן לך, אח יקר שלי, זה האף הכי יפה בעולם, גם אם יש לו אורך ארוך כמו הגלות, השתבח שמו לעד, הכי יפה בעולם. לא משנה מה אלוקים עשה לך, מה אתה? לצערי הרב, לצערי הרב, אנשים, בת מתבייסת, אבא, אני מתבייסת לצאת, גדל לי חצ'קון. לפעמים חצ'קון גודל לך על האף, כמו פינוקיו כזה נהיה. אתה מכיר את זה? אתה קם בבוקר, אתה רואה. אני, ברוך השם, הבנות שלי, בגיל ה-10, פתאום, אתה יודע, פתאום גודל להם, משתבח שמול עד אחד שמול, אבא, אני רוצה טיפול. כמה עולה טיפול? 8,000 שקל, טיפול קוסמטי. אבא, אבא, מה זה 8,000 שקל? עדיף, אני אתן לחתן שלא יסתכל עלייך, תחתן איתך ככה, מאשר אני... 8,000 שקל אחר כך בשביל להוריד כמה פצעים מהפנים? עכשיו, אני מבין אותה, אישה, היא רוצה להיות יפה. תעשי טיפול, אין לי בעיה. אני, בשמחה רבה, תעשי טיפול. אבל בתנאי אחד. בתנאי אחד, תאהבי את עצמך כמו שאלוקים עשה אותך.